טוב, אנחנו ממשיכים בעניינים של נטילת ידיים. הלכה מאוד מעניינת. בן אדם רוצה ליטול ידיים, אמרנו יש כל מיני אופנים, אנחנו בעניין של המים כרגע. בן אדם רוצה ליטול ידיים עם מים, אבל מים חמים. אז כמו שאנחנו יודעים, מים חמים, אפילו מים מבושלים, שבדרגה שהיד סולדת בהם, שזה בערך 60 מעלות, הם עדיין נקראים מים. אבל בגמרא מובא דיון, האם אפשר ליטול במים, רותחים בטח שאתה לא יכול, אבל המים שהיד סולדת בהם, האם אפשר ליטול בהם ידיים? אז הגמרא במסכת חולין היא מביאה שני דעות. לפי הדעה אחת, מים שהיד סולדת בהם הם פסולים לנטילת ידיים, אנחנו מתכוונים למים ראשונים כמובן, בפשטות למה? כי חום שהיד סולדת בהם בטל מהם שם מים שקשרים לנטילה, למה? כי איך שאתה תיטול, בן אדם ימשוך את היד, איך הוא ייטול ככה ידיים? המים הם חמים, מה זה יד סולדת בהם? היא לא יכולה לסבול את החום, הוא ימשוך את היד אחורה, אז הם פסולים לנטילת ידיים, זה דעה אחת בגמרא. הדעה השנייה אומרת שהמים האלה קשרים. המים האלה קשרים, והדיון שם עבורה הייתה בכלל מדבר על מים אחרונים. האם מים אחרונים הם קשרים לנטילת ידיים בחום שהיד סולדת בהם או לא סולדת בהם? ומסבירה הגמרא שם, למה בעצם אנחנו נכשיר או לא נכשיר את המים האחרונים האלה שהיד סולדת בהם? אז הגמרא שם כותבת, חום שהיד סולדת בו, ואתה תשפוך אותו על היד, זה בעצם פותח את הנקבוביות של האור, ואז הזוהמה שאתה רוצה להשתמש גם כן למים אחרונים, להעביר את הזוהמה מעל הידיים, היא נבלעת בתוך האור. לכן יוצא שהם לא מסירים את הזוהמה. יוצא שהמים האלה שהיד סולדת בהם, למרות שהם חמים והכל, הם לא מסירים את הזוהמה, לכן הם לא קשרים לנטילת ידיים. למעשה יש מחלוקת ראשונים בדבר הזה. הבית יוסף הכריע לכולה. כמו הלשון שאומרת שאפשר ליטול ידיים במים חמים. אז אמרנו, יש סברה אחת שאומרת שכן אפשר ליטול ידיים עם מים שהיד סולדת בהם, ויש סברה שאומרת שאי אפשר ליטול ידיים. הבית יוסף הכריע שכן אפשר ליטול ידיים, וככה הוא פסק בשולחן ערוך. חמי האור, אור זה אש, נוטלים מהם לידיים, אפילו אין חמין שהיד סולדת בהם. אפילו זה בחום ככה, זה אפשר ליטול בהם ידיים. באה משנה ברורה ואומר, שהרי לפי חלק מהאחרונים, צריך להחמיר לפחות כדעת הראשונים האלה שאומרים שאי אפשר ליטול איתם ידיים. לכן מה עושה המשנה ברורה? הוא מוצא דרך אמצע. הוא אומר, ליטול ידיים במים חמים, אל תיטול. אבל אם אין לך מים אחרונים, אם אין לך מים אחרים הכוונה, אז אל תחמיר בדבר הזה ותיטול במים חמים. למה? כי בסופו של דבר זה הדעה של השולחן ערוך. ככה השולחן ערוך פוסק בפשטות שאפשר ליטול במים חמים. לכן כותב המשנה ברורה, אם יש לך מים אחרים, תיטול מהם ידיים. אם אין לך מים אחרים והמים היחידים שיש לך זה מים חמים, אז תיטול עם מים חמים את הידיים. ודרך אגב, יש תפר ביניים של מים פושרים. מים פושרים לכולי עלמא אין שום בעיה ליטול איתם ידיים. אנחנו, הסיפור שלנו זה רק לגבי מים חמים. בילקוט יוסף הוא נקט כמובן בדרך של השולחן ערוך, וגם תפס את המשנה ברורה, והוא כותב שמצד הדין אפשר ליטול בחמים, אבל אם אפשר להמתין שהם לא יהיו חמים מדי בחום שהיד סולדת בהם, שזה טמפרטורה של 60 מעלות, אז כדאי לחכות. וככה הוא כותב, מים חמים שהתחממו על ידי האש מותר ליטול מהם נטילת ידיים, כי זה הפסיקה של השולחן ערוך בפשטות, שהוא אמר שאפשר ליטול ידיים ממים חמים, ונכון שימתין עד שהמים יהיו פושרים, שאז לכול העלמה אפשר ליטול מהם ידיים. אומר בילקוט יוסף, השולחן ערוך כותב בפשטות שמים חמים אפשר ליטול איתם ידיים, אני לא יכול להגיד אחרת, אבל היות ויש כאלה שחולקים, שלא מסכימים כל כך שעם מים חמים אפשר ליטול ידיים, אז אם אתה רוצה להיות חכם ולתפוס את כל השיטות של כולם, תמתין שהמים קצת יתקררו, הם יהיו פושרים, אז ותיטול מהם ידיים. והוא כותב, הוא בפרט, שבכלל איך אפשר ליטול ידיים עם מים חמים? הרי היד סולדת בידיים, הוא צריך הרי ליטול עם המים על כל חופן היד והכל, איך תעשה את זה עם מים חמים? לכן כותב הילקוט יוסף, מעיקר הדין מותר לך, אבל עדיף שתנתין שהמים קצת יתקררו, ואז תיטול איתם ידיים לכולי עלמא.